ועכשיו נגיד שלום לאודי ברקן ואושר אידלמן, השפים והדיאטנים קליניים, עם הסופגניות האפויות. האם יש דבר כזה? יש דבר כזה, זה קיים, ואנחנו עשינו סופגניות מדהימות. אוקיי. אבל קודם כל נגיד לכולם חג שמח, חג חנוכה שמח. חג שמח, אושר, חג שמח לצופים בבית. אז נכון, סופגניות, כי זה או לביבות או סופגניות, ואני תמיד הייתי ילד של סופגניות. אז נתחיל להכין את הסופגניה. Let's do it. אבל סופגניה אפויה, נכון? סופגניה אפויה. אתה רוצה קצת לספר איך עבדת על המתכון? כן. המתכון בעצם, נעזרתי בשפים קצת מאוסטרליה ומהארץ, קונדיטורים, ולקחתי את המתכונים שלהם ועשיתי איזשהו ערבוב, ויצרתי מתכון, התאמנתי עליו די הרבה פעמים. הכי ישראלי שאפשר. והבעיה עם המתכונים האלה, שמלא פעמים יש בהם הרבה חמאה, ובמקום זה שלא מתגנים אותם, מוסיפים הרבה חמאה. אנחנו לא רוצים את זה, אנחנו עשינו משהו שאפילו לוקח את זה עוד צעד קדימה. אז אני מתחיל להוסיף את הדברים. כן. יש לנו פה קמח, הוספנו לו אבקת וניל, לא חובה, זה בעצם תוכן של מקל וניל. המתכונים נמצאים בכמויות המדויקות באתר. אני מכניס את הקמח לתוך מעבד מזון, אפשר גם ללוש ביד דרך אגב. אני מוסיף חלמון אחד, זה הכמות, למתכון הזה. חלמון בפנים. יש לי פה את מה שנקרא ראש העיסה, בזמן שאודי מוסיף את שאר הדברים. בעצם יש פה שמרים יבשים, חלב וסוכר, זה עמד 10 דקות, התחיל לצוס, בעצם עשינו שפעול לשמרים. עכשיו, שימו לב רק שאושר דיבר על נורא מעט שמן, תשימו לב את כמות השמן, בדרך כלל בסופגניות כאלה יש לנו כ-200 גרם חמאה. יש לנו מעט מאוד שמן, ואמרנו 200 גרם, פה זה לא 200 גרם. אצבע קטנה. שים את זה פנימה, ואת כל זה נתחיל לעשות לכם פה קצת רעש. אבל בשביל שלא נעשה הרבה רעש, אז אושר, בצק מוכן אחד, נכון? כן, יש לנו פה, ככה הבצק בעצם נראה כשהוא יוצא מהמכונה, אוקיי? אני אכבה את זה. מהמיקסר, אוקיי? קטן וחמוד. ומעבר לזה, יש לנו פה בצק שכבר עמד 40 דקות, אחרי הפך מבצקון קטן לבצק גדול. אוקיי. את כל זה נפיל. זה בעצם אחרי 40 דקות, אני משטיח, מוציא את האוויר ממנו, מגלגל אותו, אוקיי? ואני הולך לחתוך אותו בעצם חתיכות של 25 גרם כל אחד. כל אחד כזה, אני מגלגל בידיים ודוחף בין שתי האצבעות, שייצר לי צורה של כדור, חותם אותו למטה, אוקיי? ואז נותן לו פה את הגלגול הסופי, שייתן לנו את הסופגניה, המיני סופגניה שלנו החמודה. בבקשה. בזמן שאושר גלגל את הסופגניה, אז אני רוצה להראות את הדבר האחרון, שזה בעצם להראות, כי בתבנית מאפן רגילה היה יוצא לנו סופגניות לחמניות. שהתחתית שלה שטוחה. נכון. בטיגון הן מקבלות מבנה עגול. מה אנחנו עושים? לוקחים איזשהו משהו עגול, זה יכול להיות מקל של מטאטא, מערוך. פשוט מכניסים אותו ובכוח. אני השתמשתי בבית במכתש בעלי, וזה בעצם נותן לנו את האפקט של התחתית העגולה. עכשיו אנחנו נשים את החבר'ה האלה שגלגלנו בתבנית כזאת שהיא משומנת. רק שיראו את ההבדל בין החור הרגיל לחור המעוגל. כן, שטוח. אוקיי, והם הולכים בעצם להתפחה של עוד חצי שעה במקום חמים. הם מכפילים את הגודל שלהם, ואחרי זה אנחנו נאפה אותם. ולא לשכוח שאחרי זה יש לנו גם מילואים. כן, אין סופגניה בלי מילואים, וגם המילואים שלנו יהיו מופחתי סוכר, מופחתי קלוריות ובריאים כמובן. אודי, אושר, בינתיים אנחנו ממשיכים ותמשיכו לעשות מה שלא יפריע לכם לעבוד, נצא להפסקה קצרה ומיד אחריה הסופגניות שלנו אומנם אפויות, אבל אם כבר החלטתם לטגן את הסופגניות, כדאי שתדעו באיזה שמן עדיף. כל הפרטים מיד, אל תלכו לשום מקום. אודי ואושר, מה קורה אצלכם במטבח? אז הסופגניות כבר תפחו. אושר, תראה להם את הפלא. תראו איזה יופי של סופגניות. הם הפכו מכדור של מ-25 גרם של בצק. הוא תפח למשהו כמו כדור פינג פונג מגודל כזה. ואת זה אנחנו הולכים להכניס לתנור. אוקיי? להכניס לתנור. כן. אבל אין סופגניות בלי מילוי, נכון? נו. אז אני רוצה, הרבה אנשים מפחדים מריבה, קונים ריבה דלת סוכר, מתקשים להכין אותה. אני אראה לכם כמה זה קל להכין אותה. קודם כל, יש לי פה את המתקן הנפלא הזה, שהוא נפלא לקילוף כל ירק שהוא עגול וקשה, או פרי שהוא עגול וקשה. פשוט לוקח תפוח במקרה הזה, סובב את זה בצורה כזאת. את זה משתמשים הרבה במסעדות. נכון, ואז תראו איזה יופי. לא, פשוט נשאר תפוח. אפשר לעשות בזה גם פסטה אם רוצים, או קישוטים. יש לי תפוח. יש לי תפוח מקולף ב5 שניות, אם אתם צריכים לקלף לריבה 10 תפוחים, חוסך המון זמן. אבל אם צריכים לאכול את התפוח, אל תקלפו. נכון, אז זה רק לריבה. כל מה שעשיתי, לקחתי את התפוח הזה, תפוחים כאלה, קילפתי אותם כמו שהראיתי, חתכתי לקוביות, ערבבתי עם קצת מיץ לימון,
יחס של 1:10. במקום 1:1, 1:10, אין שום צורך במתיקות, אין שום צורך בכל הכמות סוכר הזאת. מעט ממתיק נוזלי, על בסיס סוכרלוז בלי טעם לוואי. וטחנו את זה, רגע, כמובן. לפני זה בישלנו את זה. נכון. את כל זה, זה יכול להיות תפוח, אפרסמון, כל פרי שרוצים. בישול של חצי שעה, 40 דקות, לשים לב שזה לא נשרף. טוחנים את זה. וואלה. עשינו פעם באחת התוכניות, אם את זוכרת, את הריבת תאנים. נכון. שזה היה פשוט מדהים, בדיוק אותו דבר, זה היה פשוט 100 מקסים. גרם לקילו תפוחים, כלום. זה עשירית מתמיד. אוקיי, אז זה מילוי אחד. המילוי השני שלנו על בסיס טחינה מלאה. עכשיו אני אוהבת. וסילן, אוקיי, אנחנו מערבבים את הסילן עם הטחינה מלאה, זה וכדי שלא יצא כבד מדי, אני מוסיף פה גם... כן, סוג של דרך חלבה, אגב, נכון. גם פה אתם יכולים להוסיף ממתיק מלאכותי, אז זה יהיה ממש נפלא, כי זה טעם גן עדן. טחינה מלאה עם ממתיק מלאכותי. אנחנו נמלא את המזרקים, כי ככה ממלאים סופגניות. לא חובה, אבל זה ממש מקל. מזרק כזה קונים בכמה שקלים, וזה טוב לכל החגי חנוכה ל10 שנים הבאות. אני לוקח את המילוי שלי. אני אביא בינתיים כמה סופגניות חמימות שיצאו עכשיו מהתנור. תראו איזה צבע יפה, תראו איזה תפיחה יפה, עגולים. גם התחתית עגולה, אוקיי? קיבלנו אשכרה סופגניה, כן? וזה בדיוק בגלל שעשינו את התחתית הגלגלה כזאת. אז אני לוקח את התערובת של הטחינה. אני ממלא פה את המילוי הראשון. עכשיו, אני אדבר קצת על ציפויים שלנו, אושר. במקום רק אבקת סוכר, לקחנו אבקת סוכר, אם כבר אנחנו לוקחים סוכר, אז במקום שיהיה רק סוכר, טיבלנו אותה פעם אחת עם קינמון, ופעם אחת עם קליפה של לימון. אז יש לנו אבקת סוכר מתובלת, משתמשים ממש, אנחנו נפדר את זה ממש מעט מלמעלה. נמשיך למלא. מה שחשוב לי להראות עוד מעט, זה שחותכים אותם, הם אשכרה אווריריות בפנים. אתם לא רוצות לבוא לטעום? תזמינו אותנו, אנחנו מחכים שיזמינו אותנו להזמנה. זה ביישניות. טוב, אז... לא ביישניות, אבל... מנומסות. אז אוקיי, אז יש לי פה 3 שהם עם טחינה, ועליהם אני אפדר אבקת סוכר שיש בה גרידת לימון. אני אלך על הקינמון ברשותכם. וואי, איזה ריח. זה ממש כיף, לא צריך לשים יותר מדי אבקה. זה קטן, זה חמוד. אני כבר איתכם, ולשמור לי אחד, כי אני מאוד מאוד אוהבת. תודה רבה לכם, חברים. תודה רבה לכם, כל מי שהיה איתנו בבית. אנחנו בהחלט מקוות שנהנתם, שתהיה שבת מבורכת והרבה אור בבית. חג חנוכה שמח ולהתראות. בבקשה, חני. זה שלי? מה שאת רוצה שלך. וואי. תקשיבו. אני חייב לחתום אחד באמצע, רק כדי שיהיו. I should probably